מי שמצלם שלא יעמוד פה זו פריצה, קוראים לו יוסי, אני הולך למות היום. את הפלייסטיישן אני משאיר לבוליה. מה לבוליה? גפגפת בי עכשיו. מה נגעתי בך עכשיו, באמת? מה? זה היה. לפיופיו אני משאיר את האובר. דראפט. רגע, אני הולך למות היום. שב. הנה, פה יש אור, זה טוב, אפשר לראות אותי. יש לך כופה של גבר. רגע, כמו באימונים, לתוך הרצפה. אוי, הפרצוף שלך שחור מדי, אבל לא רואים את הפרצוף. קיצר זה סופרזה. קיצר סופר מהגז שיראו, שייכנס אור. רגע, אולי ככה יראו את הפרצוף. שישנה סקופ. עכשיו לא רואים. אין, זה... בוא רק נאמר שחשפת אחת על זה שהבאת לי את הפלייסטיישן. אבל אפילו לא ענייני. נו פיו. שבתאי נכנס לעניינים. אוי, אני הולך כל כך לאות מרביץ לי. לא רואים. איזה כף על יור הגיע לך. זה לא היא. איזה מה נגיד לכם לעשות זה אני. שתוריד את הראש פה. יאללה פה תוריד. תגו, אני מנסה להסתכל לזה. תרד כבר, אני רוצה להרביץ לך. נו לא עכשיו כפה אם הוא לא מורד. לא, מה אתה מתקפל? תמצא. רגע. כמה ידיים, לא רוצה. יאללה חכה פה. אוי! זה מה שלא יורד שושרת, תיכנס לו לתוך המוח. לא, תוריד את הראש כבר. אני בא להוריד לו כפה ואתם מפריעים. כן, יד כזאת זה אני. זה לא אני. יאללה. הוא קיבל כזה וזה אני. על השבלול? לא. נה, דה, חרשו. סעודה. את השרשרת, זה מרכך לו. אתה בעצת לי בפנים. לא נגעתי בפנים. אני להכניס את האצבע לאוזן, תעזור. טוב, מורנה סטרקטו. אני מחזיק לה בשיער. לא משנה מי עושה את לו פצצות, כי מורנה מפוצצת את כולם אם לא שמתם לב. פוצצת גם אותי? כן, גם מי עשה לך את הפצצה? מולה יש לה ריב. לא. גם לא הייתה פי. תגרו אותה, אני בא להוריד את הפצצה, אתה מלטף אותה? תומי בוא, אתה מתחיל לאימה. לא. Put your hand on my shoulder. Back of the neck. הייתי מרוב ידיים מי זה היה. תוריד. זה התלבש. אני נכנסת לו בעורף. מה משנה, פעם אחת יאללה. לא חייבים לענות לך אם זה לא. זה היה שתיים. אנשים פה אכזריות לגמרי. לא. חכה עוד לפני שאתה. בוא'נה בנים, לתת כפות פצצות לאנשים אחר כך, מה זה? לא, תעלה מהר, זה כל קטע. זה היה בסטריאו, אחי. מה?